להגיד שלום. שלום. מה אתה חושב על התנהלותו של היועץ המשפטי לממשלה מנדלבליט? תלוי באיזה היבט. אם אתה מסתכל על זה שרוצים להציג אותו כעבריין על מנת שיהיה יותר קל לאחרים, זה המצב. המבין יבין, זה פשוט לקחת בן אדם שהוא בן אדם שתרם רק למדינת ישראל, וכעת רוצים להציג אותו כאחד העבריינים, ועל מנת שיהיה טוב לאחרים. הממשלה הנוכחית תפעל להחלת ריבונות ביהודה ושומרון? ממש לא. בלתי אפשרי, כי אי אפשר להתאבד. מספיק המשבר עם הקורונה והמצב הכלכלי הקשה, ואתה הולך עכשיו לעשות טוב עבור וחורבן של כל מה שיש לנו, זה לא בלתי אפשרי. מה אתה אומר על גודל הממשלה? כגודל הברסה. שמי סימה, ואני רוצה להגיד שקודם כל אני מודה לראש הממשלה שהוא ראש ממשלתי ואין תחליף לו, ושאלוהים ייתן לו בריאות לו ולמשפחתו. ולגבי הקורונה, אני חושבת שהממשלה בעצמה מבולבלת והאנשים מבולבלים, אבל במה שהם נוקטים עם המסכות, אני בעד זה. וקשה מאוד ברכבת לשבת 2 מטר אחד מהשני. זה מאוד בעייתי. ומה עם מערכת החינוך, סימה? את חושבת שצריך לסגור? במערכת החינוך, אני חושבת שלא צריך לסגור את בית הספר. צריך לבדוק את אותם הילדים שנדבקו, ופשוט לעשות ניקיון טוב בתוך הבית ספר ולתת לתלמידים להמשיך ללמוד. סימה, חבר שלא ילמדו. מה את אומרת על גודל הממשלה? הגודל של הממשלה נראית לי טוב, ואני שמחה מאוד שיש שיתוף פעולה עם שתי המחנות, עם כחול לבן והליכוד, ואני אומרת שרק בורא עולם ינחה אותם לטוב, ואני מרוצה מאוד מאוד מהמדינה שלי, וזאת מדינה שלי שאני מאוד אוהבת אותה וגם אוהבת את האנשים, ושאחד יקבל את השני. סימה, אם היית יכולה לדבר עם אחד השרים, מי זה היה? למען האמת, אין לי מי לדבר. הממשלה הנוכחית, את חושבת, תחיל ריבונות ביהודה ושומרון? זה גם אני מתלבטת. זה לא פשוט שלא נקבל בום. אבל אני סומכת על בורא עולם וגם על ראש הממשלה, יחד איתו השותף שלו, בני גנץ. הם שניהם פשוט נהדרים, ושיתייעצו אחד עם השני, ובורא עולם יעשה לנו טוב, אמן. בוא, אז מה אתה חושב על תפקוד הממשלה במשבר הקורונה? יותר זהיר. אני חושב שהתפקוד היה זהיר מאוד. אני חושב שזה היה משתלם בשלב ראשון לעומת מדינות אחרות. אני למשל עולה מצרפת, שם המצב היה קטסטרופלי. אני חושב שגם עשו מעבר יותר מדי ממה שהיה צריך לעשות, כי היום המצב הוא אותו דבר ולא הסגרו את הכלכלה, לדעתי. אז בסדר, לפחות הכניסו לאנשים לראש שצריך להיזהר. אבל זהו. אתה חושב שצריך לסגור את מערכת החינוך לאור עליית התחלואה בבתי הספר?
לסגור את מערכת החינוך זה לא לתת לאנשים לצאת לעבוד גם. זאת הבעיה. אני חושב שצריך לסגור את המוקדים שהם בתחלואה גבוהה. ואני חושב שצריך לסגור, לדעתי, כל מה שהוא מעבר לכיתה ג' לכיתה ד'. כאילו כל הילדים שיכולים להישאר בבתים בלי ההורים, שהאנשים יוכלו לצאת לעבוד, אז לסגור את המקומות האלה, לא צריך להשאיר אותם פתוחים, אבל מקומות של ילדים קטנים, מעונות, וזה בעייתי. אנשים צריכים כסף, והכלכלה, אנשים קורסים, אין מה לעשות. אני מכיר אנשים אישית, קורסים. קורסים, ואף אחד לא עוזר להם. אז נקווה לטוב. הממשלה הנוכחית תחיל ריבונות ביהודה ושומרון, לדעתך? לדעתי הם מנסים לעשות את זה כמה שיותר מהר. כל עוד מדברים על זה, כל עוד יש את הקורונה גם בדרך. אז זה מאפשר להעביר כל מיני שינויים במדינה. אבל אני לא חושב שכל התוכנית תגיע עד לסופה, לא נראה לי. לא נראה לי שזה יגיע עד לשם. מה אתה אומר על גודל הממשלה וחלוקת התיקים? עכשיו אמור להיות הכי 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 טוב בארץ, אבל לא נראה לי שזה ישתנה. מה אתה אומר על האימותים החוזרים ונשנים בין כחול לבן לליכוד? כל זה הצגה אחת גדולה. לדעתי כל זה הצגה אחת גדולה. בסופו של דבר כולם רוצים מקום, כולם רוצים כיסא. אין בעיה שלכל אחד יהיה כיסא. אבל תעשו את העבודה. אנחנו צריכים אתכם. אנחנו לא יכולים לשלוט במצב. אתם יכולים לעזור לנו. אז תעשו. נראה אתכם. בוא, אז אם היית יכול לפנות לאיזשהו שר, למי היית פונה ומה היית אומר לו? אני הייתי פונה אישית למשרד המשפטים, לשר המשפטים. לדעתי זה, אני נכנס למקום שהרבה אנשים לא מדברים על זה, אולי אין אינטרס לדבר על זה, אבל הייתי פונה למשרד המשפטים על כל מערכת המשפט במה שקשור לדיני משפחה. זה לא קשור בכלל למה ששאלת, אבל אני עברתי את זה אישית. גבר במצב של גירושים יוצא, הוא יוצא, איך אומרים, הפרייר בסיפור, גם אם הוא לא, ואף אחד לא בודק את זה, ואף אחד לא עוזר לו, ואין פה למי לפנות כדי לקבל עזרה. מפתם, איך אומרים, משרד המשפטים, סיוע משפטי, כל מה ש... אני יכול להביא הוכחות ולהביא מצבים שאתה רואה שהמערכת המשפט אומרים שהיא מתפקדת והיא לא מתפקדת בכלל. עכשיו מה ש... כן, איך אומרים, אני אומר זה לא ככה רק בארץ, אבל המצב קטסטרופלי, ומדברים הרבה אבל לא עושים. לדעתי, אני לא פה כדי ללכלך על הממשלה, אני מאמין שיש הרבה דברים שעושים, אבל בעניין הזה שום דבר לא נעשה. מדברים על נשים שהן מוכות ושרוצחים אותן, ואני מבין שזה מצב שהוא לגמרי מעוות, וזה בעיה שהיא קטסטרופלית, באמת. אבל בואו נפתח את העיניים על כל מה שקורה באמת, ונראה לא רק את זה, זה חשוב מאוד וצריך להציל את הנשים האלה באמת, ולא עושים בשבילם כלום, רק מדברים, לא עושים בשבילם כלום. אוקיי? בוא נתקדם קצת לעבר האזרח ונראה מה הוא צריך באמת. אף אחד לא עושה שם משהו. נראה אם 36 שרים יש, או 39, לא? משהו כזה, כן. נראה אם יעשו עם זה משהו. גלית, מה את חושבת על תפקוד הממשלה במשבר הקורונה? אני חושבת שהתפקוד היה סביר. בסך הכל הכללי הייתי אומרת שהתפקוד היה סביר. אולי קצת היו לחוצים מדי, והיו יתר על המידה, מה שנקרא, הסגרים והטלת הגבלות, אבל בגדול אני די שבעת רצון. ומהבחינה הכלכלית? מהבחינה הכלכלית זה בעיה, כיוון שאני מרצה במכללות, ומה שקורה עכשיו, אני נמצאת בחל"ת, והכסף שאני מקבלת מביטוח לאומי הוא לא מספיק, וזה גורם לי להרבה לחץ, לחץ נפשי. עושה רושם שגם מה שקורה, יש בעיה בכלל כלכלית לשאר האנשים, ואנשים במצב... לצערי הרב, מה שאנחנו רואים שמי שמגיע זה דווקא מי שמצבו הכלכלי הוא טוב, והוא לא מתבייש לבוא ולהביע את דעתו. נראה לי שאנשים שבאמת מצבם הכלכלי לא טוב, הם בדרך כלל לא מגיעים לטלוויזיה, והם חיים חיי דחק. אני מאמינה שזה יגרום למצב כזה שדברים יגיעו להתדיינויות בבתי משפט, וזה מצב לא פשוט ודי בעייתי.
גלית, את חושבת שלאור עליית התחלואה במערכת החינוך צריך לסגור את בתי הספר? אני, יש לי ביקורת מאוד מאוד קשה ונוקבת על מערכת החינוך, בלי שום קשר רק לנושא התחלואה. אני חושבת שכל מה שמתנהל שם, כל ה... בכלל, אם אנחנו מדברים על איכות ההוראה, ואם אנחנו מדברים על איכות המורים, אז באופן כללי, קודם כל, יש בעיה ויש צורך לעשות בדק בית רציני. אני מתארת לעצמי שבמקומות מסוימים שיש תחלואה גבוהה, באמת יש צורך לסגור. במקומות שרואים שעדיין המצב הוא טוב, יש טעם להמשיך עם כל הנושא החינוכי, לאור העובדה שילדים הרבה פעמים משועממים, אין להם מה לעשות, וקשה מאוד להעסיק אותם לאורך זמן, במיוחד שמדובר בכמה ילדים בבית. לדעתך הממשלה הנוכחית תפעל להחלת ריבונות ביהודה ושומרון? לדעתי הממשלה הזאת לא תעשה את זה, כל עוד ביבי נמצא בראשות הממשלה. לאור העובדה שביבי מנסה כל הזמן לשמור על הסטטוס קוו, ולא רוצה, בטח לא בשלב הזה, לעשות גלים גבוהים מדי. מה את אומרת על ההתנהלות של היועץ המשפטי לממשלה מנדלבליט? תראה, לי יש ביקורת מאוד מאוד קשה על מערכת המשפט. לפי דעתי מדובר במערכת רקובה, במערכת שהשופטים בה כבר, לאור מה שראיתי גם היום, לאור כתבה של והגשות כתבי אישום נגד אזרחים, עושה רושם שזה מערכת רקובה, רדופה, והראיה לכך באמת ההתנהלות של מנדלבליט, שלדעתי היא מתחת לכל ביקורת. לדעתי יש צורך ממש לעשות בדק בית רציני ולהחליף, ממש להחליף שופטים רבים שלדעתי הם כבר מותשים, הם מושחתים, המערכת מושחתת בצורה בלתי רגילה, ו שופטים מגיעים למצב של, למשל, אני יכולה לדבר על מקרה אישי שלי, למצב של רדיפה, למצב של רדיפה אחר אזרחים ונקמנות. המערכת, נכון להיום, היא מערכת שדורשת באמת תחלופה ושינוי מן היסוד. לצערי הרב, אנחנו רואים שאבי ניסן קורן, כשהוא התראיין אתמול, הוא דיבר על כך שהוא רוצה להגן על המערכת במקום בעצם לדאוג לאינטרסים של הציבור. יש צורך לדאוג לאינטרס של הציבור אל מול המערכת, כאשר המערכת גם במקרים מסוימים היא מסואבת ברמות כאלה שאני מאמינה שאפילו לוקחת, יש לקיחת שוחד ומסו פנים. גלית, מה את חושבת על האימותים החוזרים ונשנים בין כחול לבן לליכוד? לדעתי מה שקורה זה הליכוד ורוב שרי הממשלה מטעם הליכוד פשוט התרגלו לכל מנעמי השלטון וקשה להם מאוד להיפרד מכל הטוב הזה, ולאור כך יש עימותים חוזרים ונשנים במטרה שכשיגיע העת להחלפה של השלטון זה לא באמת יקרה, זאת התחושה. ועושה רושם שמה שקורה זה שיש לנו 120 חברי כנסת שדואגים לאינטרסים שלהם, לא באמת דואגים לאינטרסים הציבוריים, לא אכפת להם מהציבור, ואני חושבת שגם פה יש צורך לעשות איזשהו בדק בית רציני, למרות שאני כן חושבת שביבי נתניהו, למרות הכל, הוא עצמו כן הוביל את ישראל אני חושבת שבסך הכל הכללי מדובר במנהיג, וכל מה שסביבו הוא יוצר את כל הבעיה ואת כל את כל הסיטואציה שבעצם לא משרתים את הציבור ויותר משרתים את האינטרסים שלהם. אם היית יכולה לדבר עם איזשהו שר, עם מי היית מדברת? האמת היא שאני קצת ככה בקשר טוב עם איציק שמולי, אני מכירה את איציק שמולי באופן אישי, אני גם סומכת עליו, אני יודעת שהוא אדם שעושה עבודה קשה, ואני יודעת שאיציק שמולי מאוד מאוד משתדל למען הציבור, ויש לו כוונות טובות, אני מקווה שהוא יצליח, אני מאוד מאוד מקווה, והוא השר שאני הכי סומכת עליו. מה היית אומרת לו? הייתי אומרת לו שאני מאוד מאוד מקווה שבאמת הוא יעשה שינוי בכל הנושא של רווחה במדינת ישראל, שכן יגדיל את קצבת הזקנה במדינת ישראל, שכן ידאג לכל הנושא של פנסיות במדינת ישראל,
שידאג כן למשפחות במצוקה, לילדים נזקקים. כולי תקווה שהוא יצליח בתפקיד, מה שכן אני יודעת ואני כן מדגישה שבגלל ההיכרות האישית שלי איתו, יש לו רצון טוב.